تطور كمامات، عدم الاختلاط بالآخرين، عدم التجمر. لو سمحتوا التزموا بإجراءات وزارة الصحة. בהמשך להנחיות הדרג המדיני מאתמול בלילה, צה"ל נערך לממש את כל המשימות שלו. אנחנו סיימנו כרגע הערכת מצב מיוחדת ואנחנו נמצאים בעיצומו של נוהל הקרב כדי לממש את המשימות שלנו. אנחנו פועלים בשיתוף פעולה ובתיאום הדוק ומלא עם משרד הבריאות, פרופסור גמזו ושאר הגורמים הרלוונטיים. אני רוצה להדגיש פה שיש חשיבות רבה מאוד כדי שנוכל לעמוד כולנו ביחד במשימה של צמצום ההדבקה וטיפול בערים האדומות והערים הכתומות כדי להימנע מסגר נרחב יותר בהמשך. שיתוף הפעולה האזרחי עם הרשויות המקומיות שאנחנו נפעל איתן בתיאום מלא ועם האזרחים הוא קריטי כדי שכולנו ביחד נוכל לעמוד במשימה צמצום היקפי התחלואה ומניעת התפשטות מגפת הקורונה בערים האדומות, הכתומות ובכלל בכל המדינה.